זוהר קרא, יושב ראש עמותת הכדורסל, כדורסל זה לא שחייה. אז בוא נדבר רגע, ילד כזה שזוכה בהרבה תוארים, וזה לא שחייה ראשונה שלו, מי מתקצב אותו? מי דואג לו להמשיך? אנחנו אמת מנסים עם ההורים של בשאר למצוא תומך, למצוא איזושהי קבוצה או ספונסר שיתמוך בבשאר וילווה אותו לאורך כל הדרך, כי אנחנו יודעים כבר שלבשאר יש עתיד, יש אפשרות שהוא כבר יהיה אחד השחקנים באולימפיאדה, ובשביל להגיע להישגים כמו שבשאר עד היום הגיע, זה באמת רק בזכות ההורים שלו. אני מקווה שנמצא את הספונסר. מבחינתנו אנחנו כעמותת לכדורסל, שאנחנו יודעים מה זה ספורט הישגי ומה זה תקציבים, אני אומר לכם, בשנים האחרונות יש לנו בעיה רצינית בתקצוב של כל מיני ענפי ספורט, ובענפים כאלה שהם בכלל תקציב. אנחנו מקווים שגם מהממסד וגם אנשים שרואים אותנו עכשיו יבואו ויתמכו, כי יש לזה עתיד. אתה מדבר כחבר קואליציה בתוך המועצה, ושיש לכם חבר שם, אז לא דואג לכם לכסף? מרן מנטור, אמת, חבל שלא קיבל את תיק הספורט, אבל אני יודע טוב מאוד שהוא עושה המקסימום עם מנסור רוהבה לבוא ולתמוך. הם דיווחו לנו כבר שהשנה הזאת, שנת 2009, אין תקציב בכלל. יש כוונות טובות לשנת 2010. נחכה, אנחנו נמדוד אותם ונבחן אותם במעשים בשנת התקציב הבא. עכשיו, זוהר, לגבי בשאר, בוא ננסה רגע לתמוך ולעזור לו. אם הוא מתכוון להגיע לאולימפיאדה, צריך הרבה אימונים, וזה בעלויות שאין להם סכומים. נכון. אז מה עושים? אז מה, הילד הזה לא ימצא תקציב, הוא ילך הביתה וזהו? אם לא ימצא תקציב, אז אנחנו במשפחה, הורים, דודים, דודות, אנחנו נעשה המקסימום להביא את הכסף. בשאר לא יפסיק להיות שחיין. את בשאר אנחנו נלווה לאורך כל הדרך, עד שהוא יגיע לאן שהוא יכול להגיע, ואני מאמין שבשאר יגיע רחוק. ועם ההצלחות שלו, אני חושב עוד אנשים יקפיצו על המציאה הזאת. זה אחד השחקנים במגזר שלנו שעוד אין כמותו, ובכלל בעניין של ספורט לאנשים מגבלות תנועה, זה משהו אדיר מה שעושה בשאר. שלא נשכח שזה הכל ליד גם הישגים אדירים בתחום הלימודים ובתחום המוזיקה. היה כוונה של עמותת הפועל להקים מה שנקרא ליגה לשחייה פה בדלב. כן, שמעתי חברי הטוב לביב חלבי עם נכון, הנה פיטנס שם, שמעתי שהם באמת רוצים להקים את זה. זה מאמין שזה בהקמה, ולביב ואנשים שמסביב הם אנשים רציניים, אני חושב שגם הם יכולים לבוא לעודד ולתמוך. אני מאוד מודה לך. תודה. מרואן, הפעם מה יש לך להגיד? אנחנו לא כל הכבוד בשאר. פוזי חלבי, אתה אבא של בשאר, שחייה שנייה, מה זה עושה לכם למשפחה? קודם כל טוב מאוד, אנחנו מברכים בשאר, הוא די רציני ומשקיע ויש לו תוצאות טובות, אנחנו מקווים שימשיך ככה, והוא, איך שאומרים, בדרך הנכונה, בקרוב הוא יזומן לנבחרת והוא ייצג אותנו באולימפיאדה הקרובה. למה אתם כל כך בטוחים שהוא יגיע לאולימפיאדה? כי אני אגיד לך את הסוד הראשון, לפי האנשי מקצוע, שחיית גב של בשאר הוא אחד הראשונים בארץ, לפי הקלאס שלו. שחיית חתירה הוא גם מהראשונים, הוא צריך להתחזק עוד מעט בשחיית חזה, ויש לו את כל הנתונים לפי הקלאס שלו. אחרי השחייה הראשונה חשבו שזהו, זכה פעם אחת, הוא נעלם, ועכשיו הוא חוזר עוד הפעם עם 3 מדליות. בוא נגיד ככה, הוא השתתף עד עכשיו ב5-6 תחריות, בכל התחריות הוא לקח מדליות. כנ"ל הוא לקח אלוף ישראל בשחיית גב. הוא מתכונן עכשיו, יש אלופות חורף בווינגייט, עוד 2.5 חודשים, אז הוא צריך להתכונן. השנה יש לו שנה ארוכה. יש לו איזה 8 תחרויות בארץ, ועוד איזה תחרות אחת בגרמניה, אני לא יודע איפה יתגעו את זה. אנחנו מקווים שימשיך עם ההישגים וישבר את ההישגים שלו. יאללה, רקוב.
תחמונים, מספר 19, מיד אברי יעקב ופלבי. והתוצאות מהמקצה הקודם. דקה, 25 קשר, נתניה מיכאלי. דקה 42.90 לאונית קורובין. דקה 45.95 ישראל קורובין. שד, שד, שד! הנה מתקרבים לסיום. בית הלוחם חיפה,